עכשיו אני מרגישה בסדר גמור, תודה. ותודה לבית חולים סורוקה. בית חולים סורוקה, ומשהו. כשהייתי בשבי, ניסיתי קצת לעשות התאמנות, אבל לא יכולתי להזיז את הרגליים, וזה היה קשה. הרבה אני לא זוכרת משם, רק אני זוכרת את הרגע של החטיפה. פעם ראשונה שהתעוררתי בטיפול נמרץ, הייתי בטוח שאני בכלל הכונן. שאני רק צריך לעשות ביקור וזהו. מסתבר שזה יותר מסובך. זה נורא קשה להבין שאתה כבר לא רופא בכיר ושואלים אותך שאלות, אבל אין לך... לא הבנתי איפה נפצעתי למרות שסיפרו לי. זה תהליך ההבנה הזאת שאתה לא רופא ואתה לא מבין בנושא של השיקום. אתה מטופל. אתה תחזור אבל ב-100%? חד משמעית, כן. יש אנשים שהם מלח הארץ, אבל יואב הוא הפלפל של הנגב. אין מישהו שלא היה רוצה יואב בצוות שלו. הוא גאווה לי באופן אישי, הוא גאווה למחלקה, הוא גאווה לבית החולים, והוא גאווה למדינת ישראל שיש אנשים שעושים גם וגם וגם.